הגיע אליי בחור מאשקלון שעמד למכור את הבית. הוא לא הצליח לעמוד בהחזרים של המשכנתה בהלוואות. היה לו משכנתה של 7,500 שקל, הלוואות לבנק וחוץ בנקאיות עוד 7,000 שקל. זה היה מרכב, משיפוץ. כל חודש היה מחזיר 14,500 שקל. אנחנו הורדנו לו את ההחזר ל9,500 שקל. בואו נבין איך ואם היה כדאי לו. לקחנו את כל ההלוואות לבנק והחוץ בנקאיות, סגרנו אותם ואיחדנו אותם על גבי המשכנתה. הגדלנו את המשכנתה בסכום המסוים שהיינו צריכים. לקחנו את זה או מהבנק או מחברות הביטוח, מה שנותן לנו את ההצעה הכי טובה והכי משתלמת ללקוח. ואז בצורה הזאת אנחנו סוגרים את כל ההלוואות ונשאר לי רק המשכנתה. אז נכון, פרסנו לכמה שנים את המשכנתה, אבל הבן אדם היה שנייה מלמכור את הנכס, לא לו כסף לקניות ולאוכל. אז אם אני פה נותנת לו עוד מרווח לנשום, נותנת לו פשוט כלים להצליח, ובמשך השנים הוא יחסוך יותר כסף, יהיה לו יותר קל, ניתן לקצר את המשכנתה שוב ולעשות מסלולים יותר נוחים. אם יש לכם שאלות, אתם יכולים לרשום לנו כאן למטה.